היי, אני אדי מבלוג סוביד ישראלי, והיום אני הולך להציג, להדגים את אופן השימוש במכונת אינקבירט פלוס, שנקראת גם אינק VS02. היא מגיעה לנו כבר עם מצב לך, יש לנו פולסים, יש לנו כאן אופציה לקונטיינר, כלומר לעבוד עם צנצנות או קופסאות וואקום, בדרך כלל זה מגיע בכל מכונה, וגם יש לה מקום לגליל. אז בואו נראה מה יש לנו בפנים. אגב, הזמנתי אותה מאל-אקספרס, ואם ראיתם את המכונה הקודמת שהזמנתי מאל-אקספרס, הגיעה כולה מצ'וקמקת, זאת יחסית הגיעה במצב טוב, הגיעה במצב מאוד מסודר. זאת בעצם הצינורית, שאפשר לחבר למשל לאטמי בקבוקים, או מיכלים המיועדים לצינורות האלה. כבל משלף, כבל אירופאי. ישנו כמה שקיות להדגמה, אני כנראה לא יכול להשתמש בהן בסוביד, כי אני לא יודע מה מקורם. מדבקות, כנראה בשביל השקיות. מדריך למשתמש. זאת המכונה. מה אנחנו מקבלים עוד? אנחנו מקבלים גומיה, אם אני מבין נכון, הגומיה הזאת היא הספר לאזור הזה, שאחראי לוואקום, יכול להיות שעם הזמן זה יוצא, אני לא יודע, אבל תמיד נחמד שמצרפים עוד גומיה אחת. אנחנו מקבלים גם גליל, 28 סנטימטרים, נחמד. מה יש לנו בתוך המכונה? אז תשימו לב, יש לנו גם חותך, יש לנו גם מקום לגליל, אין לנו מגש טפטופים, אבל זה בסדר. נעילה די סטנדרטית, פתיחה שני הצדדים. כתוב שהיא מתאימה לעד 30 סנטימטרים רוחב של שקית, שזה די סטנדרטי לכל מכונה. אני חייב לציין שהיא מאוד קטנה, מאוד קומפקטית, ביחס למה שאני רגיל. מבחינת עוצמה, 130 וואט. בואו נעבור רגע על המצבים שיש לנו כאן. אז seal only אומר שאנחנו רק אוטמים, אנחנו עושים הלחמה. זה טוב שאנחנו עובדים עם גלילים, אנחנו רוצים להלחים את אחד הצדדים, או לעשות הלחמה כפולה. יש לנו food, dry ו-moist, כלומר, זה מגדיר את משך ההלחמה יותר נכון, כי כשאנחנו עובדים ברנדות אנחנו רוצים להלחים יותר זמן, לדאוג שההלחמה מתבצעת היטב, יש לנו back and seal, זה המצב הסטנדרטי, לוחצים עליו, הוא מוציא את האוויר, מצב יניקה, ואז seal על חמה. פולס, מעולה שיש במכונה הזאת, כלומר כל עוד אנחנו לוחצים על הכפתור, יש פעולת יניקה. וקונטיינר, שזה אומר לעבוד עם צינורית, ויש לנו מצב cancel, אנחנו רוצים לבטל את הפעולה. סך הכל מכונה קלה, מאוד קומפקטית, בואו נראה ביחס למכונות אחרות. למשל, יש לי פה את מכונת אל-אקספרס הקודמת שהיא פשוט זרוקה לי בצד. מכונת אל-אקספרס טיפה היא יותר ארוכה, כי היא 32 סנטימטרים שקיות. אוקיי? טיפה יותר גבוהה המכונה של אינקבירט, אבל בגלל יש לנו גם מקום לגליל. בואו נלך על קאסו VS300. לקאסו VS300 יש עוד אזור שמתחבר אליו בשביל להחזיק את הגליל, אבל הם די באותו גודל, זאת אומרת אינקבירט מצאו אופציה לשלב את הגליל בפנים, כנראה הגליל גם לא מספיק עבה, אבל כמעט באותו גודל, האמת. ונלך לפוד סייבר, 0.05, אתם פה רואים ש-0.05 גם הרבה יותר מסיבית, הרבה יותר גדולה, רואים גם מבחינת איכות הבנייה, יש פה סוג של גימור נירוסטה, פתיחה הרבה יותר נוחה, אבל שוב, הבדל מבחינת מחיר, באמת, כמעט כפול אם לא משולש, מרגישים את איכות הבנייה, פלסטיקית ביחס לפוד סייבר, אבל אין מה לעשות, יש פער גדול בין איכות הבנייה ומחיר. אגב, את המכונה הזאת קניתי ב-89 דולר, ביום הרווקים הסיני, ככה שבאופן רגיל היא נמכרת באזור ה-76 דולר, אפשר להוזיל משמעותית. ויצא לי פחות מ-200 שקלים, קלה, קומפקטית,
מרגישה מאוד זולה, כן, מפת החומרים, אבל בואו נראה איך היא פועלת, איך היא עובדת, ואם היא עושה את העבודה, ותכף אני אדגים על מספר דברים. אז קודם, על מנת לייצר שקית, אנחנו גוררים את הגליל לאזור הלחמה, סוגרים ומלחימים. הדבר הראשון ששמים לב על התחלה הוא שכפתורי המגע כלל אינם מחזרים פידבק. לא סאונד, לא רטט, ורק צריך להסתכל על נורות החיווי, שברגע שהיא נדלקת, אז המכונה מתחילה לעבוד. לאחר ההלחמה, אנחנו מושכים את הגליל לאורך הרצוי, וקיבלנו שקית. אז בואו נתחיל עם משהו פשוט, עם ברוקולי, שמן זית, מלח גס, שום גבישי. לוחצים על כפתור הוואקום והלחמה באופן אוטומטי. אפשר לראות שבחלק העליון של המכונה יש מעין צג חיווי. כלומר, כל עוד הנורות, נורות החיווי דלוקות, המכונה עדיין עובדת, כולל פעולת הוואקום שתאופיין בנורה אדומה. ברגע שנכבות כל הנורות, זה אומר שאפשר לפתוח את המכונה. נעבור לתירס, והבעיה בתירס זה שיש הרבה חריצים, ולכן יש לנו אוויר כלום, אשר יגרום לתירס לצוף במהלך הבישול. עכשיו נעבור לחזה אופי מרינדה, במקרה הזה טריאקי, ונראה איך המכונה מתמודדת עם נוזלים. ובמקרה הזה אנחנו נשתמש במצב לח. בואו נראה איך יצרנו הלחמה. אז קודם כל חבל שאין לנו מגש לטפטופים כמו במכונות פוד סייבר, אתם רואים שיצרנו כאן לאזור של מכונת הוואקום, וגם נראה שהשקית לא הולחמה בשלמותה, וכנראה שנצטרך לנסות להלחים שוב. קצת מעצבן שאין שום פידבק מלחיצה על הכפתור. אני בכוונה לא מקצר במשך הוידאו כדי שתשימו לב כמה זמן בפועל הפעולה הזאת לוקחת. אני כבר מכין את עצמי עם נייר סופג כדי לנקות את המכונה מהרוטב. עכשיו כאן רואים את ההלחמה השנייה שבוצעה בהצלחה ויש לנו שקית מוכנה לבישול. ניקוי זריז של המכונה עם נייר סופג. הפעם אני יכול להכניס נייר סופג אל תוך המכונה בשביל לספוג את הנוזלים במבחן הבא. עכשיו אני הולך לנסות לבקם תפוח אדמה עם חלב וחמאה, וכאן אפשר להשתמש במצב פולסים, כלומר כל עוד לוחצים על הכפתור אנחנו שואבים את האוויר, עד לנקודה בה אנחנו רוצים לעצור ולהלחים את השקית. כפי שאתם שמים לב, אי אפשר באמת לדעת אם לחצתם על הכפתור או לא.
טוב, רואים שלא הצלחנו כל כך להלחים את השקית. יש כאן אזור שלא הולחם כמו שצריך. כנראה בגלל כמות הנוזלים. בואו ננסה שוב. הפעם אני רק מלחים. טוב, אני קצת סקפטי שזה הצליח. ועדיין, אותה הבעיה. ננסה שוב, פעם אחרונה. טוב, נראה אולי עם כמות גדולה של נוזלים, זה פחות עובד עם המכונה הזאת. אז לאחר שימוש של חודש, אני יכול להגיד שכשמדובר על עבודה עם נתחים יבשים, המכונה עובדת מעולה, נוחה לשימוש, למעט הכפתורים המעצבנים שאין בהם שום פידבק, ואז צריך תמיד לזכור שיש נורית חיווי. כשאנחנו מגיעים כבר לעבוד עם מרינדות, צריך לשים לי הסופג, אחרת הנוזלים נכנסים לתוך המכונה, וצריך לשים לב שלפעמים גם השקיות האלה עם המרינדות לא תמיד מולחמות כראוי. לכן אם אתם הולכים לעבוד עם נוזלים ומרינדות, תחשבו טוב אם זאת המכונה עבורכם. אולי זרקני נפלתי עליה, אבל יש מכונות הרבה יותר טובות ממנה אם זה מה שאתם מחפשים. אז זאת הייתה הדגמה, אופן שימוש במכונת אינגברט VS-02, שמגיע גם עם גליל פנימי חותך, יש לנו מצב לח, מצב פולסים, ואם אתם עדיין מתלבטים אם לקנות אותה או מכונה אחרת, כנסו למדריך השלם לבחירת מכונת ואקום, שקיים גם בבלוג וגם בערוץ היוטיוב, ובהם יש לכם מספר טיפים לבחירת מכונת ואקום המתאימה לכם, לפי הצרכים שלכם, לפי התקציב, כאשר כל מכונה גם מכילה את המפרט הטכני שלה. אם אהבתם את הפרק, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, ואל תשכחו, יש בלוג סוביד המכיל מתכונים, מדריכים, וגם קישורים לרכישה של כל מכונה וכל אביזר לעולם סוביד. נתראה בפרק הבא.